ולא רפואה שנצטרך אחר כך להירפות ממשהו אחר, אלא אתה השם רפאנו, תרפא את עם ישראל, רפואה שלמה, רפואה שלמה, ותזכרו צדיקים. בהילולה של רבי שמעון בר יוחאי, כל הדברים האלה לא יהיו. בהילולה של רבי שמעון בר יוחאי יהיו ניסים ונפלאות. ראוי הוא רבי שמעון נסמוך עליו בשעת הדחק. קדוש ברוך הוא, אם נלך בספר דברים ונגדל אותו ונעשה אותו מה שצריך להיות בעולם, מה שהשם רוצה, מה שמשה רבנו רוצה, לא יהיה את הדבר הזה בעולם. משה רבנו הוא גלגול, הוא תיקון של רבי שמעון בר יוחאי, הוא גלגול של משה רבנו. נגדל ונחזק את זה בכל הכוח, ובעזרת השם יהיה נס. שבת תהיה בלי סוף אנשים שיקראו ספר דברים. זה שבת הגדול להקפיד בספר דברים. 55 פסוקים אחרונים הם כוח עצום. 5 פסוקים שבכל יום אנחנו אומרים הם כוח עצום ביותר. זה משה רבנו מדבר עם בני ישראל מוסר. רבותינו הקדושים אומרים, מי שקורא ספר מוסר, משה קורא איתו. יראה את משה מול עיניו. אין ספר מוסר יותר ממשה רבנו. משה רבנו, משה קיבל תורה מסיני, הוא מסר ליהושע, וליהושע לזקנים, וזקנים לנביאים. משה זה רבנן של כל ישראל. אנשים מחפשים סגולות, אנשים מחפשים רבנים, אנשים מחפשים, זה משה רבנו, משה ידבר ואלוקים יענהו בקול. זה משה שעלה לשמיים. זה משה שאמר לשם, אני רוצה לראות אותך. אמר לו השם, לא יראה אני אדם וחי, תסתכל על אחורה על קשר של תפילין. זה מה שמשה אומר.